לגדול בידיים טובות. טוב שבאתי. איזה כיף לכם שהצטרפתי. אני רואה שכולכם כבר פה. מצוין. שמי פו, ואני אחותה התאומה והמוצלחת של המכשפה בו. לא, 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 אל תיבהלו. אנחנו אמנם תאומות, אבל בכלל, בכלל לא זהות. אתם לא מכירים אותי עדיין, אבל אני מבטיחה לכם שיהיה לנו קסו מפלצת. מיכל הקטנה והמפלצות, בקרוב בהופ. נו, אתם באים?